אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני הושיעה נא. אנא אדוני הושיעה נא. אנא אדוני הושיעה נא. אנא אדוני הושיעה נא. Adonai Yatzlicha Anam. Adonai Yatzlicha Anam. Adonai Yatzlicha Anam. בכיסא של אליהו מכובד נועם ריין ועוד התינוק. זה הכיסא של אליהו הנביא, זכור לטוב לישועתך, קיוויתי אדוני, סיברתי לישועתך אדוני, ומצוותיך עשיתי אליהו, מלאך הבריתי נשרה לפניך, עמוד אל ימיני וסומכני, סיברתי לישועתך אדוני, שש אנוכי אל אמרתך כמוצאי שלל רב, שלום רב לאוהבי תורתך ואין עמו מכשול, אשרי תבחר ותקרב משכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדוש היכלך. והכיסא של אליהו מכובד אל נתן בדל, חבר המשפחה. סנדק מכובד, הסבא דניאל ריין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן.
I have to hold the baby during the naming. You want to hold the camera for me? It's running. It's running. All you have to do is hold it still. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידידי בטן וחוק בשיר עושה מצצב חסם באוס פריס קודש על כן בשכר זוס אל חי חלקנו צורנו צווה להציל ידידו שירנו משחס למען בריסו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קורא סברים אמן אלוהינו ולאבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל שחר אהרון בן דוד ישעיהו ישמח חייב ביוצא, אב ביוצא חלצה, וסגל אמו בפרי בטנה. ככסוב ישמח אביך ואמך, וסגל יולדתך, ונאמר, ועבור אלייך ורעת מסמוססת בדמייך. ויאמר לך בדמייך חיי. ונאמר זכר לאברהם בריסו דבר ציווה לאלף דור אשר קרס את אברהם ושבוע עשו לישחק וימדה ליעקב לחוק לישראל בריסו לעם
ונאמר, וימול אברהם את יצחק בנו בן 18 ימים, כאשר ציווה עושה אלוהים. שחר אהרון בן דוד ישעיהו זה הקטון גדול יהיה כשם שנכנס מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ויברך את הרך הנימול שחר אהרון בן דוד ישעיהו ורחל שרה בראש כל קהל מתפלים בעבורו בשכר זה יזכו אביו ואמו לגדלו לתורה לחופה ולמעשים טובים ונאמר אמן. אמן. ברכת הגומל? ברכת הגומל? כן. אמן. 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 Jay, you took enough pictures of you being in your wife. Amen. Amen. So what's your connection? Mazel tov. You brought a photographer from America. Mazel tov.